נציבי יום לעילוי נשמת עיניו בת ניצה מנוחתה עדן, אלעזר שלמה מבני ברק רוצה להודות לנו על שברכנו אותו פעמים רבות וגם נושע בזכותנו. הוא מבקש לומר תודה על כל פועלנו ושניתן לו הזכות להיות שותף בעשייה ובזכויות הגדולות. והקדוש ברוך הוא ימלא משאלותינו לטובה ולברכה, בוודאי שנציב יום זה מעט מן המעט על מה שאנו חייבים לכבודו, ועל ביי ונוכל להזיר באמת על כל הטובות, אמן. לעילוי נשמת סבא והסבתא אברהם בן יצחק ואסתר ודבורה בת שמעון בחווה מנוחתם עדן, אמן. סמא דחיה חלק דלת. דברי סיכום לקטע הזה שלמדנו בשלושת הפרקים הקודמים. עלינו להודות לשם יתברך בכל הלב שזכינו לספרי החפץ חיים בדורנו, שמדריכים אותנו ומעוררים אותנו כסדר להחזיק מעמד בכל הניסיונות החזקים בענייני שמירת הלשון, שעוונם גרם לחורבן הבית ולהרבה צרות רחמנה לצלן מהעבר ועד עתה. הנה יצר הרע הצליח בעוונות הרבים באופן פלא להביא קרירות לכל העניין הנשגב הזה, שזה קשה מאוד. ספר חפץ חיים הוא ספר קשה מאוד. כל מיני טענות שאין בהן ממש של יצר הרע להחליש את הלימוד בספרים הקדושים של מרן החפץ חיים זכותו תגן עלינו, אמן, בעניין שמירת הלשון. מי שזכה שיצר הרע לא מפתה אותו בפיתויים אלה, הוא מבין גודל נחיצות לימוד העניינים הללו. נראה פשוט שהוא צריך להתעורר ולהשתדל בכל כוחו גם לעורר את סביביו ללימוד עניינים אלו. ומי שיש בידו לדרוש ברבים בעניין זה, נראה שיש לו חיוב גדול לעורר את העם ולהסביר להם כמה נחוץ זה לחיי היום יום וגם לקיום התורה והמצוות, ולזכור שמוות וחיים ביד הלשון פשוטו כמשמעו. יש לדרוש ברבים שמי שיש בידו של אחד מהשומעים לעורר את סביבותיו, יש לו חיוב לעורר. כלל הדבר הוא, הלא אנו רואים כמה סובלים אחינו בית ישראל, כמה לבבות שבורים יש בישראל, כמה אנחנו צריכים גאולה שלמה מכל מדינת כל אויביה והעולם כולו עם הסדר העולמי החדש. רשעים ארורים. וצריכים מאוד מהר גאולה שלמה ולתקן את המצב הרוחני בכלל ישראל, ואין את המצב הגשמי. וכל אחד יכול לתקן במשהו לפי מצבו וערכו בענייני שמירת הלשון. לכן צריך להשתדל לעשות גדרים וסייגים בעניין זה. והדבר הראשון זה צריכים לקבל, ללמוד בספרי החפץ חיים, ולא להניח ליצר הרע לדוחות ולפתות בדרכים שונות. אם נעשה כן,
יש מקום לצפות לגאולת עולמים מהרה, והימים יתהפכו לששון ולשמחה, בביאת בן דוד משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. המחבר אומר שבאה לו הערה למצוא היכן רמוז העניין של חובה ללמוד בספרי החפץ חיים מן התורה. כתוב בפסוק, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו בעשיתם אותם ונתתי גשמכם ועיתם וכו'. ידועה קושיית המפרשים, מה הפירוש אם בחוקותיי תלכו? ידוע, רש"י אומר, אם בחוקותיי תלכו, שאלה הוא שואל, יכול זה קיום המצוות? האם אם בחוקותיי תלכו, הכוונה לקיים את המצוות? אבל כשאומר הפסוק בהמשך, ואת מצוותיי תשמורו, אז כבר כתוב שצריך לשמור את המצוות. אז זה לא הפירוש, אם בחוקותיי תלכו לקיים את המצוות. אז מה זה בחוקותיי תלכו? איך אני מקיים בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. מה זה תלכו? כל הזמן תלכו, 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 תלכו. לא להפסיק. להיות עמל בתורה. זה עד כאן רש"י. עכשיו המחבר רוצה להגיד איפה יש רמז. נראה לפרש קודם, ידוע שבעוונות הרבים יצר הרע רובץ עם כל כוחותם ממש שבני ישראל ובפרט התלמידי חכמים שלא ילמדו בספר הקדוש חפץ חיים בשמירת הלשון ובכל מה שנוגע לשמירת הלשון. ויצר הרע מסכים שהם ילמדו ויעיינו ויתייגעו בלימוד המשנה ברורה של החפץ חיים ויקבלו את פסקיו כאחד מגדולי הפוסקים האחרונים, אבל ללמוד בספר חפץ חיים לא ייתן להם ללמוד. שקרירות הזה אין לו שום מסבר על פי הטבע. אתה כל כך מחזיק מהחפץ חיים כפוסק הלכה, והולך על פי ומתייגע בלימוד ספרה ומשנה ברורה ועוד. ואילו בספר החשוב, היקר מכל, החפץ חיים ושמירת הלשון, לא נותן להם. על זה מזהיר הפסוק. אם בחוקותיי תלכו, מרמז על התורה שבא לאדם בעמל רב, כמו שאמר רש"י, שתהיו עמלים בתורה, שזה לימוד בספרי חפץ חיים, רמז. למה? ינקב? למה? תלכו, אם בחוקותיי תלכו, אולי, אולי, הוא אומר, אולי, זה מרמז על הפסוק, לכו בנים, שמעו לי, יראת אדוני אלמדכם. מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. נצור לשונך מרע. אז זה מתחיל בלכו בנים, שמעו לי. יראת אדוני אלמדכם. מי האיש החפץ חיים? אז אם בחוקותיי תלכו, מה זה תלכו? לכו בנים, שמעו לי, יראת השם, הלמדכם. מי האיש? החפץ חיים. אם בחוקותיי, שזה העמל בתורה, תלכו, דהיינו לכו ושמעו לי, ואת מצוותיי תשמרו, רש"י אומר שהוא עמל בתורה על מנת לשמור ולקיים
שזה ענייננו ללמוד עניין שמירת הלשון ולקיים, אז ונתתי גשמכם בעיתם. אז תזכו לכל הטובה סלע. ממילא, אם יש איזה אדם שרוצה חיים, ממש חיים, ברוחניות ובגשמיות, צריך לתפוס בשתי ידיים, בספרי החפץ חיים, ולחיות איתם כל ימי חייו, ועל ידי זה ודאי שיזכה לכל טוב סלע. ויש להוסיף לבאר את העניין של התלכו, הדרך היחידה להתעלות בעבודת השם יתברך, הוא דווקא על ידי שמירת הלשון, כי אם לא, כל מצוותיו הוא יאבד אצל חבריו. אמרנו, שאם אתה מדבר לשון הרע על מישהו, אתה מפסיד את כל זכויותיך אצלו, אז בשביל מה אתה מתייגע? אתה ודאי לא היית רוצה לתת לאותו אחד שאתה מדבר עליו לשון הרע, ואתה רוצה להגיד עליו גנאי, ואתה חושב אותו למה שאתה חושב, ודאי שלא התכוונת להעביר לו את כל הזכויות, לא? הרי אתה כל כך שונא אותו שאתה מדבר עליו, ובסוף אתה נותן את כל הזכויות שלך אליו, עבדת עשרות שנים, ונתת בחיני חינם. אז כדאי לשים לב על הדברים, לקחת ברצינות, ואני מקווה שמאתמול מישהו כבר התחיל. אם לא, אז היום. די, חלס, שבועות עכשיו. לפני מתן תורה. וכל התורה זה בלשון. במוות וחיים, ביד הלשון. כן, וביקשו ממני לשיר עכשיו. שיר חדש, ישן. אנו, אנו, אנו. עבדו דקודשו בריחו, אנו, אנו, אנו. עבדו דקודשו בריחו, אנו, אנו, אנו. עבדו דקודשו בריחו, אנו, אנו, אנו. עבדו דקודשו בריחו. אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו, אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו, אנו, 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 לא וווו עבדו לעבדו, אנו, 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 לא וווו עבדו לעבדו, אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו, אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו, אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו, אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו. מה זה העבד של השם? מי ששומע בקולו ועושה רצונו, הוא האדון, אדון האדונים, ואנחנו עבדים, כי לי בני ישראל עבדים עבדיהם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. של מה הוציא אותנו? של שני העבדים שלו ולא של פרעו. מעבדות של פרעה, מה קיבלנו? קישויים, חצילים ואבטיחים. מהקדוש ברוך הוא מקבלים עולם הבא, וגם עולם הזה, וכל טוב סלע. אז לא כדאי? תחשבו על זה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא